ערב טוב, שיהיו הדברי תורה לעילוי נשמה למנוח אליהו בן יוכבד, יהיו לעילוי נשמת המנוח משה בן רבקה, יהיו למנוחת החיילים שנהרגו, הצדיקים האלה, קדושי לוד שאין כל בריאה יכולה לעמוד במחיצתם, שהקדוש ברוך הוא יראה בעוניינו ויריב את ריבנו וימהר לגאולנו גאולה שלמה. רבנו הארי אומר, ולרפואת מעיין בית מיטל ודניאל תמר עטו בת פורטונה, ולרפואת תביא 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 רבנו הארי אומר, יש גאולה שלמה. מה זה גאולה שלמה? איך יש גאולה שלמה וגאולה שאינה שלמה? גאולה זה גאולה. יש יציאת מצרים לא שלמה? ביום ההוא יצאו צבאותיכם מארץ מצרים, יצאו כל עם ישראל ממצרים. אז מה זה? אומר לגאולנו גאולה שלמה למען שמך. יש גאולה שבורא העולם עושה אותה כדי שעם ישראל לא ייכחד. גאולה של מצרים, כי לא יכלו להתמהמה. אם היו נשארים שם, נכנסים בשער הנון של שערי טומאה. היו בממתת שערי טומאה. לא יכלו להתמהמה. וגם צדה לא עשו להם. היה כל כך מסוכן שישארו שם, אני נשארים עוד רגע, היינו נופלים בתומעה, בקליפה, סוגרים את החוזה ונכחדים. אז בורא העולם מוציא אותם כדי שלא ייפלו לדיוטה התחתונה. אבל יש גאולה שלמה שהיא באה בזכות התורה הקדושה. ולכן ההבדל בין גאולה שלמה לגאולה חסרה זה האות וו. וב, והפלטי בין ישראל ומצרים ביום ההוא. עוד וב רומז לתורה הקדושה, שלוחות הברית הם וב טפחים על וב טפחים. שישה סדרי משנה. יש לנו שישה ספרים בספר תורה. שאנחנו מחלקים הרי במדבר, נכון? אז הגאולה השלמה, הגאולה השלמה, זה עם התורה הקדושה. צריכים לדעת שכל הוויכוח שיש בחוץ, ככה, ככה, צריך לדעת שקדושת התורה לא ניתנת לוויכוח. אין בזה ויכוח. יש דברים אחרים, צריך לבוא לדברים האלה בדעת נכונה ובכבוד רב לתורה ובתפילה. כמו שהיו הולכים עם ישראל, ראשי הסנהדרין הולכים לדוד המלך ואומרים לו, עמך ישראל בעוני, אז הוא אומר להם, לכו פשטו ידיכם בגדוד ועמדו זרים וראו את צונכם. זה כשעם ישראל יעשה רצונו יתברך, והיו מלאכים אומנייך ושרותיהם מניקותייך, עפר רגלייך ילחיכו, וידעת כי אני השם. לא יבוא עוד שמשך, וירחך לא יאסף. והיה לך אדוני לאור עולם, ושלמו ימי אבלך. במקום שיצטרך ראש הממשלה מכאן, לנסוע לאמריקה, לשכנע אותם בפנטגון, מי שירצה בעולם לשלוט כשיבוא משיח, יצטרך לקבל גושפנקה מעם ישראל. אם עם ישראל לא יתמוך בו, אף אחד לא ירצה אותו. במקום שאנחנו נלך ונתכופף אליהם, והלכו אלייך שכוח בני מענייך, כל האומות שעינו את עם ישראל, המושלים שלהם ילכו שכוח
ראש למטה. יקראו לך עיר הקודש, קריה נאמנה, ציון במשפט תיפדה ושווה בצדקה. אנחנו מאמינים שהנה התקיימו חלק מייעוד הנביאים, עם ישראל חזר לאדמתו. אז בואו נקבל את דברי הנביאים כולם, לא רק מה שמוצא חן בעינינו. הנביאים אומרים לנו שבכוח התורה תבוא הגאולה. תנא דבי אליהו, בספר אליהו, תנא דבי אליהו כתוב. אליהו הנביא אמר, נשבע בשם השם, שהגאולה תבוא מתוך איזה כולל של 10 בטלנים שיושבים ולומדים תורה. משם המשיח יכריז על הגאולה. יבוא שם, פתאום יצעק, אני מתגלה. זה יבוא משם. זה הנשק האמיתי של עם ישראל. לצערנו, אמרו אחיכם, שונאיכם, מנדיכם. הם לא אשמים. חילונים לא אשמים. מסכנים. מאז שהם קטנים, הרגילו אותם שהדתיים פרזיטים. שלומדי התורה הם עלוקות. עשו מהם, מה לא הפילו עליהם? כבר היו דברים מעולם. הלא קורח דיבר במשה רבנו, הרג בכם דיבר השם? כל העדה, כולם קדושים? מדוע תתנשאו על קהל אדוני? היו דברים מעולם. תמיד לומדי התורה בענווה, בשקט, קיבלו. לא צריך לענות, הם מסכנים. הם לא יודעים את הערך. הם באמת לא רשעים, הם לא עושים את זה. צריך להבין שאף אחד לא רשע בסיפור. אולי דואגים, אבל לא רשעים. ככל שעם ישראל ידבק יותר בתורה, כך הוא יזכה לישועה יותר גדולה לפי הערך של הדבקות בתורה. חזקיהו המלך, אבא שלו, אחז, סגר את הישיבות. אמר, כל מי שלומד תורה, ידקר בחרב, ידקרו אותו. הרג את התלמידי החכמים, והיה העולם שמם. כשמת זה אחז הרשע הזה, מלך הבן שלו חזקיהו, באו ואמרו לו, אתה המלך, לפני הלוויה. טוב, עכשיו שהוא מלך, הוא מארגן את הלוויה של אבא שלו. מה עשה? לקח, אמר להכין לו, היה מיטה של חבלים, כמו אלונקה כזאת, על חבלים, שם את הגופה של אבא שלו אחז, וביקש שיגררו את זה בכל ירושלים, כמו שסוחבים נבלה. כדי שכולם יראו כמה הוא לא מסכים עם מה שאבא שלו עשה. והודו לו חכמים, גרר את אחז אביו, גרר אותו. אמר, עדיף שיתבזה בעולם הזה, ולפחות ייכנס לגיהינום ומשם לעולם הבא. ואתם יודעים, אחז הזה, מי זה? אחז בא בגלגול אחרי כמה אלפי שנים. בא בגלגול שרבנו עבדל הסומך. רבנו עבדל הסומך, שהיה רבו של בן איש חי, היו קוראים לו בערבית איסטה, איסטנה. הוא היה התנה, תנה שלהם, של בבל. הוא פתח את הישיבה הראשונה הכי גדולה בבבל. הבן איש חי למד אצלו, רבי שמעון אגסי למד אצלו. והוא, לא עליכם, היה מגיפה בבגדד. ולא היה איפה לקבור את המתים. תלמידים שלו, בזמן לא יכלו לצאת, היה עוצר, חפרו כמה גיבורים, אמרו מה, איפה נקבור אותו? קבור אותו כמו קבורת חמור, כמו שקוברים בעזה, במדרכות. השלטונות סגרו את קבר יהושע, הכהן הגדול, שמוזכר בתנך. הם נכנסו לקבר יהושע, היה איזה גיבור אחד מהתלמידים שלו, הרכיב את רבו על הגופה שלו, על הגוף שלו, טיפס, היה לו כוח אדיר. אתם יודעים מה זה לסחוב? ולטפס. טיפס, ירד,
חפר בור ליד הקבר של יהושע הכהן גדול בבגדד, וטמן את רבו שם. זה היה קבר קדוש למוסלמים. המוסלמים התחילו לעשות מהומות, רוצים שיחפרו ויוציאו את הרב מהקבר הזה. היהודים עמדו כולם מסביב לקבר, אמרו על גופתנו אתם לא תעברו פה. הסיפור הגיע לטורקיה, לסולטן, שלחו לפשר, לא הלך, שום פשרה. בסוף הקהילה היהודית נאלצה לקבל את זה שחופרים באדמה ומוציאים את רבי עבדאללה סומך מהקבר שלו. מוציאים אותו וקוברים אותו בכבוד גדול בבית העלמין. הביאו המשטרה רופאים מיוחדים, שמו אלכוהול מסביב לחטות. כשחפרו, הוציאו אותו, התכריכים שלו היו לבנים, כאילו שמו אותו, יצא מהטהרה באותו יום. ריח טוב. המושל של בגדד, שהיה מפלוגת חיילים כדי לשמור על הסדר, ירד מהסוס, הלך ברגל. אחרי הסיפור הזה, ידוע כמה ערבים מבגדד, ברחו מבגדד, הלכו לצפת, והתגיירו, נהיו יהודים. אבל, חכמים של העיר, כאב להם, רבי עבדאללה סומך, נפטר במגפה, קברו אותו, צריך להוציא מת מהקבר, כמה חודשים, זה צער גדול, נפטר. מה הוא שכל ימיו חסידה, קדישה, פרישה, איך זה שיחפרו את הקבר שלו ויוציאו אותו? הוא בא בחלום, תלמידו וגיסו, הבן איש חי, אמר לו, דע לך שאני גלגול של אחז מלך יהודה. אחז מלך יהודה סגר את הישיבות, אני פתחתי ישיבה. ואמר לו, תראה איזה פלא, הקדוש ברוך רבי עבדאללה סומך חיבר ספר על שולחן ערוך, יורה דעה, מאוד מפורסם, בית ישחן מביא אותו כל הזמן. איך קוראים לספר? זבחי צדק, הלכות שחיטה, טרפות. אמר לו, תראה איך מן השמיים כיוונו אותי, כתב ספר זבחי צדק, כתוב על הפורענות, אשר חלב זבחמו, אשר חלב זבחמו, ראשי תיבות אחז, והוא הספר שלו זבחמו, זבחי צדק. הוא הגלגול. בקיצור, חזקיהו המלך אמר, מהיום כולם חייבים ללמוד תורה. ילדים קטנים מהגן הלכו ללמוד תורה. אמר, מי שלא ללמוד תורה נעניש אותו. אמר, החרב של אבא שלי היום, מי שלא ללמוד תורה יעניש. לא היה תינוק ותינוקת מדן ועד באר שבע שלא יודעים ספר ויקרא, לכל תומעה וטהורה, דברים הכי מסובכים, יודעים אותם ישר והפוך. חזקיהו המלך הרבה תורה לפני השם. בסנחריב הרשע הגלה את עשרת השבטים, החריב את כל הגליל, את השומרון, החריב את גוש דן, כל עשרת השבטים הגלה אותם. שבט שמעון הגלה אותו, מה נשאר? שני שבטים, יהודה ובנימין, בעל ירושלים. אמר להם, תיכנעו. אמר חזקיהו המלך, אני לא נכנע. אמר, טיפשים, כמה יש יהודים בירושלים? מה יש בהם ממהם? 50, 100 אלף, לא היה. אמר, אם כל חייל שלי יבוא, יפרק אבן מהעיר, לא יישאר אבן בעיר. אם כל אחד מהחיילים יבוא, ירוק, יריקה, עליי כולכם תתבעו. ראש הסנהדרין, שבנה רצה להיכנע. חזקיהו הלך, לא נכנע. חזקיהו התפלל לפני הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אמר לו, משה רבנו צעק, אמרת לו, מה תצעק אליי? דבר לבני ישראל וישראל. וישוע בינון אמרת לו להקיף את חומת יריחו. דוד המלך נתת לו חרבות, אני רוצה שתעשה נס כל כולו קדוש, בלי שלא יגידו אף פעם, שלא יבוא בן אדם יגיד, זה בגלל שאנחנו חזקים. אני אלך לישון, אתה תעשה את המלחמה שלנו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, ליל מנוחה, לך בטוב תלין וברחמים תקיץ. הלך לישון, הקדוש ברוך הוא יש בשמיים כל כמה שעות
מלאכים מתחלפים, מגיע משמר ויוצא משמר, זה על כל משמר ומשמר בלילה הקדוש ברוך הוא צועק. באו המשמרות לשיר לקדוש ברוך הוא, אמר להם הקדוש ברוך הוא, אל תשאירו לי פה, תרדו למטה, תשאירו לי בעולם למטה, אנשים לא מכירים את גדולתי. ירדו ושרו איפה שהיה מחנה אשור. מהקדושה של המלאכים כל הנשמות שלהם פרחו, נשאר רק אחד חי, מי זה? המלך. בבוקר הוא קם, איך שומרים שלא מוטלים מתים, נבהל, יוצא רואה שומרים מחוץ לאוהל מתים, מתקרב, מתים, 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 ברח. יצאו עם ישראל מירושלים כדי לקבור את המתים 6 חודשים ברוב שהיה מתים, שמו בקרות, מילאו אותם, וזה התפרסם הנס בכל העולם. הוא הגיע, זה סנחריב, הגיע לעיר שלו, לאשור, לקחו אותו הילדים שלו, זרחו אותו, זרח, כמובן. זרחו אותו, הקריבו אותו על קידוש התאומה שלהם. בקיצור, תראו מה זה ניסים של לומדי תורה. מי שמבין באמת מעלת התורה, אנחנו מאמינים, בני מאמינים, שבכוח התורה הקדושה, אנחנו פה. אנחנו לא פה בגלל שיש לנו נשקים. הנה, בשבע באוקטובר היה לנו נשקים. היה לנו נשקים. נו, יכלו להיכנס עד קריית גת. אם לא שבורא העולם עיוור אותם וסיבב אותם, הם לא האמינו. נכנסו לקיבוצים, לא האמינו. אין חיילים. אם היה מגיע אלינו הדברים האלה מכל הכיוונים, היינו בחירה. אם ערביי ישראל היו יודעים והיו קוראים להם באותו יום, צאו כולכם, גומרים על המדינה היהודית, לא היינו כאן היום. השם יודע איפה היינו. לולא אדוני שהיה לנו, יאמר לישראל, בקום עלינו אדם, אזי חיים בלעונו, בחרת הפעם בנו. כמה אדם צריך להבין, כל הכוח של עם ישראל זה כוח התורה הקדושה. רבנו אלשיך הקדוש אומר שמשה רבנו ציווה את עם ישראל לאכול קורבן פסח לפני יציאת מצרים. למה? כי לא היה להם זכות התורה לצאת ממצרים, ופסח הלכותיו מרובות. אומר אלשיך הקדוש, בזכות העיסוק בהלכות פסח, שיש כל כך הרבה הלכות, איך לאכול את הקורבן, לא לשבור אותו, לא לבשל מנונה, לא בשל מבושל במים, כי ימצא לי אש, לא לאכול אותו עם תבלינים, לאכול אותו עם מצה, מותניכם חגורים, מנעליכם ברגליכם, הסיבה, מצה, הלכותיו מרובות. אומר שכל ההלכות הללו ניתנו לעם ישראל כדי שיסעו ויצנו בהם, ויהיה להם זכות של התורה הקדושה, שבזכות זה יגאלו בגאולת עולם. נגיד כמה נקודות מהפרשה. פרשת מצורע, תראו כמה חשובים לנו לומדי התורה. כתוב כך, מתחילה התורה, וידבר השם אל משה לאמור, בפרשת תזריע, סליחה, פרשת תזריע, אישה כי תזריע, יש לנו בפרשה כך, אדם כי יהיה באור בשרו, שאת או ספחת או בהרת, והיה באור בשרו לנגע צרעת, והוא בא אל אהרון הכהן או אל אחד מבניו הכהנים. כתוב פה אדם. מאוד מעניין, בעברית יש לאדם עוד כינויים. גבר, איש, אדם. כן? יש כמה שמות. מהו השם הכי חשוב מכל השמות כולם? אדם. למה? כי זה השם
שבורא עולם נתן כשהוא יצר את האדם. הוא קרא לאדם ולאשתו אדם. לא רק לו. גם לאישה. זה השם הראשון שבורא עולם נתן להם. ויקרא את שמם אדם. לא את שמו. את שמם אדם. אז לכן, האדם זה הקדושה הכי גדולה שיש. ולמה? מסבירים המפרשים, אדם זה יש בו אותיות א', דם. זה אדם שמוכן לתת את הדם שלו בשביל א', שזה אחד יחיד ומיוחד אלופו של עולם. למסור את כל הנפש שלו לשם. ולכן אמר רבי שמעון בר יוחאי, אתם קרואים אדם, ואין אומות העולם קרואים אדם, הם קרואים גבר, איש, אנשים, אישים, לא קרואים אדם. אדם, ולכן האדם, לא אומרים אדמים. למה? כי היות והאדם הוא חלק אלוה ממעל, אז אין בו פירודה. אי אפשר להגיד אדמים. אתה יכול להגיד אנשים, גברים, אתה לא אומר אדמים. למה? אתה יכול להגיד בני אדם, אבל זה עוד פעם, זה לא בשם עצמו, כי האדם זה להורות על חלק אלוקה ממעל שאין בו פירוד, לכן הוא נקרא אדם ולא אדמים. הוא תמיד בלשון יחיד. לכן כתוב שאדם הראשון אמר לעצמו, הוא יחיד בעליונים ואני יחיד בתחתונים. כי הוא ראה את מעלתו. אז עם ישראל קרואים אדם. האדם הזה, זה הנשמה של היהודי. תדעו לכם, אין יהודי תמה. אין. יש בעל עבירה. מחשבות טומאה הופפות אותו. בעיות. אבל שורש נשמת ישראל, קדושה, אין הבדל בין הנשמה של האיש ההמוני בישראל לנשמת משה רבנו. שניהם חצובות מכיסא הכבוד, מכיסא כבוד, חוץ אהבה, כן? בשיר. זה אור החמה, זה אור השמש, כל נשמה של יהודי, זה יעלום. רק שזה יעלום שהוא מכוסה, לא מלוטש מספיק, לא מבריק, אבל הנשמה היא קדושה. איפה יכול להיות הפגם? כי יהיה בעור בשר. בעור, במחסה, בכיסויים, יכול להיות נגע צה. האדם הוא קדוש, אין יהודי שלא רוצה לעשות מצווה, לכן כופים אותו עד שיאמר רוצה אני, כדי שהנשמה תאיר. כל יהודי נשמתו חצובה וקדושה והיא חלק אלוה ממעל. ואז יש באור בשרו סט, ספחת, בהרת, זה נגעים. ספחת זה דבר שנספח אליו. בן אדם לא שם לב איך הנשמה שלו מדרדרת מיום ליום. פתאום נדבק לו קליפה על הנשמה שלו. פתאום יהיה לו לכלוך. לא תמיד הוא רואה את זה. אתם יודעים, זה כמו בן אדם שעובד במוסך. איזה בוקר בטעות לקח את הבגדים של שבת. לא היה לו מה ללבוש. בא למוסך, כולם רואים אותו, החברים שלו אומרים לו, מה קרה היום? הוא אומר, מה אני אעשה? לא היה לי מה ללבוש, נתתי לאשתי את הבגדים שתחבס. אומרים לו, חבל על החולצה שלך וזה. אבל מה אתם רוצים שאני אעשה? אני אזהר. באמת, בהתחלה שם על עצמו שקיות, נזהר, בלי לשים לב כבר, כל הידיים שלו מלוכלכים, עם גריז, עם שומן, עם לכלוך של הצמיגים, עשה בלי חמנה ככה, אני הקטם, הוא מוריד את הכל, יאללה, תמשיך, מה יתלכלך? ככה קורה לבן אדם הרבה פעמים. עשה עבירה אחת, אומר זהו, אני כבר מלוכלך, יאללה, עוד אחד. בלי לשים לב.
יהיה באור בשרו, שאת, ספחת, בהרת. צריך לזכות ללכת לכהן. היו שני אחים צדיקים קדושי עליון, רבי פנחס ורבי שמואל הורוביץ, תלמידי המגיד ממזריץ'. הם שמעו שיש צדיק גדול במזריץ', אבל הם עדיין לא היו בעניין של החסידות. אמרו, בוא נראה מה אפשר ללמוד ממנו. עלו על העגלה ונסו למזריץ'. הגיעו למזריץ', אמרו, רוצים להיכנס לרב. טוב, הכניסו אותם למגיד. אמר להם המגיד, למה באתם לפה? למה באתם? אמרו לו, באנו לכאן כדי לשמוע דברי מוסר, התעוררות בעבודת השם. אמר להם, אתם תלמידי חכמים, נכון? ככה אתם חושבים מעצמכם שאתם תלמידי חכמים. אז למה אתם צריכים לבוא? יש ספרים. תלמדו את השס, תלמדו ספרי מוסר, יש הרבה. מה הייתם צריכים לבוא אליי? הסתכלו אחד על השני נבוכים. ענה לו אחד מהאחים, אמר לו, אבי שמלכה, אמר לו, רבנו, אבל כתוב בספרים שצריך לבוא לצדיק. לכן באנו. אמר להם, טוב, בואו נדבר איך צריכה להיראות עבודת השם. אמר להם, יהודי קם בלילה תיקון חצות. אחרי זה לומד מה שיכול. קם בבוקר כגיבור כארי לעבוד את בוראו. אחרי זה לומד תורה, קורא את התהילים. אם צריך לעשות במלאכה, עושה במלאכתו. רץ, לא מאבד את זמנו, אוכל משהו. חוזר ללמוד תורה, מתפלל בכוונה גדולה, כל מילה ומילה מכוון בה לרומם, לשבח את השם יתברך, לא חולם בתפילה שלו, כל כולו לתת כתרים לבורא עולם. אמר להם, ואם בסוף התפילה יהודי חושב, איזה יופי, היום התפללתי, איזה דרגה הגעתי, אומר, כל התפילות שלו חוזרות לאפס, לאותה נקודה. שמע איזה רבי פנחס הורוביץ, הזדעזע, התחיל לבכות, אמר, רבנו, באתי לפה כדי שתתקן אותי, פה יושב, לא אזוז מפה. והיום בוכי אומר, למה עליתי בעגלה לבוא למזריץ', הייתי צריך למוץ ברגל כדי לתקן את נשמתי, למה בעגלה? בן אדם, כי יהיה באור בשרו, סט, ספחת, בערת, אתה לא רואה את האור שלך, איך אתה נראה? רוץ לכהן הצדיק, שיתקן אותך. מה, קל לך להישאר ככה? בן אדם, תראו, בן אדם, רק יוצא לו איזה פצע קטן, ככה מוזר, כל כולו בבלבול גדול, רץ אל הרופא. הרופא אומר לו, תשמע, אני לא יודע מה זה, כולו בחרדה. אחרי זה נותן לו כמה משחות, אומר, תבוא עוד שבוע, לא יוצא. אומרת, אני רואה, זה יותר חמור ממה שחשבתי. עושים לו ביופסיה, מפרישים לו חתיכה מהפצע הזה, כואב מאוד, שמים את זה בתוך מבחנה, שולחים את זה רחמנא ליצלן למעבדה, והם בודקים האם זה תחילה של גידול חס ושלום. זה ביופסיה. חותכים מהאור ככה, והוא כל כולו בחרדה, ממתין לבאות. וכשיש לנו בנשמה, שאת, ספחת, בערת, למה לא הולכים? לשאול, לדרוש, איך לתקן? מה, אני אחיה חיים כאלה? חיים של לחיות עם דברים, כל הזמן עלינו עם טומאה, בלי לרצות לטהר את הנשמות שלנו. והוא בא אל הכהן. הכהן זה צדיק האמת, שבדור שאין לו כלום על עצמו, רק השם יתברך. והוא אומר לך, לכבוד השם, מה אתה צריך לעשות? שום דבר, הוא לא רוצה שתהיה חסיד שלו, הוא לא רוצה כלום, רק רוצה שתעבוד את הבורא.
והוא בא אל הכהן. זו הנקודה הכי חשובה בעבודת השם. אדם כי יהיה באור בזור, אל תשכח שאתה אדם, שאתה קודש קודשים, שאתה חלק אלוה ממעל, שאתה נשמה הכי טהורה בעולם. בקלות אתה יכול להיות צדיק. איך אתה יכול לסבול בעצמך? גם אם אדם יש לו, פעמים רואים שעון יד כזה ככה, אתם יודעים, של הילדים האלה, הדיגיטלי הזה, שמוכרים מסין ב-5 שקל, שמת את זה כי אתה צריך שיהיה לך לראות מה השעה, הלכה הבטריה, אתה אפילו לא מחליף, הבטריה עולה יותר יקר מהשעון, אתה משאיר אותו. אבל אם אדם יש לו איזה שעון ככה יקר, שעולה כמה אלפים, והמחט לא הולכת בו את המיעוט, השעון מתחיל לפגר בשעה, איך הוא נלחץ, מה קרה לשעון, מה הרץ? למה זה דבר יקר? עיקר הערך, אני לא מסכים שזה ימשיך להתקלקל ולהתדרדר. למה בנשמה שהיא היקרה שבעיקרות? יקרה שבעיקרות? מה אתה מחכה? מה אתה מחכה? מיד! הכהן היה מסתכל בנגע, ולפעמים מגיע לספק. מה הוא עושה? עושה הסגר. מה זה הסגר? אמר לבן אדם, תראה, אני לא יודע אם אתה עדיין להכריז עליו טהור או טמא, שער 7 ימים בבית. לוקח עט, סובב את זה, מודד עם חוט. אחרי זה עושה על הפס חוט, מודד את ההיקף של של הנגע. והוא רוצה לראות עוד שבוע, לראות האם פסע הנגע, או הנגע יצטמצם. כן? האם כהה הנגע, או האם נהיה בהיר. אגב, שתדעו, תראו את העברית המשובשת שאנחנו מדברים היום. זה החוכמולוג הזה שהמציא את השפה העברית, שהוא לא היה אדם ירא שמיים. אל תזכיר את שמו. הוא אמר, כהה, מה זה כהה? זה חזק, נכון? בהיר, חלש. בדיוק ההפך מן התורה. הוא היה כזה עם הארץ, לא יודע לקרוא תורה כמו שצריך. מה כתוב בפסוק? אם כהה הנגע, אם כהה, זה החיש, הנגע החיש. מה זה בהרת לבנה? אם בהרת היא מן האור, זה אם עזה. בהיר בתורה. זה חזק, צבע חזק. וכהה זה צבע חלש. מה זה האיש הזה שלא ידע לקרוא? עשה מבהיר צבע חלש, ומכהה עשה צבע חזק. אפילו פשוטו של מקרא הוא לא ידע בן יהודה הזה. פשוטו של מקרא הוא לא ידע. כשהוא רצה בעברית למצוא מילה, איך אנחנו אומרים מרקחת של בגדים, של פירות מבושלים? ריבה, נכון? ריבה. קונפיטורה זה ריבה. מאיפה, מה הוא עשה כדי להמציא את המילה הזאת? הוא ראה בגמרא, כתוב בגמרא מהי ריבה. כתוב מה בא הפסוק לרבות, מהי ריבה לגבי תרומות ומעשרות צריך להפריש עליהם? ריבה מנמר כחת, שגם אם שמת סוכר ולקחת פירות וירקות והפכת אותם להיות ראויים לאכילה על ידי הבישול, הכתוב מרבה את המנמר כחת שרוקחים אותם, שהם חייבים בתורמות ומעשרות. אז הגמרא אומרת, מהי ריבה? מין אמר ככה, אז אומר, מהי ריבה? מה זה ריבה? מין אמר ככה. ומהיום קראו לה מין אמר ככה, ריבה. שוגע. פרופסור אחד באוניברסיטת חיפה, כתב ביור על התלמוד. מסכת ברכות. אומרת הגמרא, תנא איך הקאי, אחרי במשנה. למה התחיל ממתי קוראים את שמה בערבית? היום אומר ממתי קוראים את שמה בשחרית. היום מתחיל מהבוקר. אומרת הגמרא, תנא אקרא קאי, התנא היה עומד בפסוק שנאמר ויהי ערב ויהי בוקר מבריאתו של העולם. אומרת הגמרא, איבה אתם מה בשוכבך ובקומך. אז
מה זה קרא? מקרא. הוא הפרופסור הזה, הוא חכם. תנה, איך איפה היה עומד זה החכם שלמד את המשנה הזאת? הקרא היה עומד על קרא, קרא, על דלעת. היה עומד על דלעת, הקרא היה עומד עליה. כשנימד את ההלכה הזאת, מכאן אמר, רואים שהחכמים היו חקלאים כולם, היו עומדים בשדות. שוגע, לא יודע לקרוא. איזה יום? יש לי את זה בבית, שמרתי את זה, תראו, אני אראה לכם. אני מזדמן לידי, ספר הבהיר. זה ספר שחיבר אותו, תנא אלוהי. יותר קדום מספר הזוהר. מה אני רואה? חילוני עשה פירוש בספר. בספר. כופר, לא מאמין בשבת, אבל הוא כותב פירוש על ספר הבהיר. מחקר, טוב. אני מסתכל, והיה לי חלישות הדעת. תראה מה זה, כתב פרופסור פירוש. אני מדפדף ככה בהקדמה. הוא רוצה לצטט שהספר הזה מוזכר, הזכירו אותו כבר לפני 400-500 שנה, אז הוא מביא באיזה מקום שהוא כותב, הוא בספר הבהיר אמת ליעקב כתב, זה היה איזה רב ספרדי, כותב תואר כבוד, יש ספר שנקרא אמת ליעקב. אז הוא רוצה להגיד, במקום להגיד הספר היקר, הספר החשוב, אומר הספר הבהיר שנקרא שמו אמת ליעקב כתב כרגע. מרידה, הוא מצטט את ספר הבהיר. הוא בספר הבהיר, כתוב הוא בספר הבהיר, אמת ליעקב, הספר זה לא הבהיר, הבהיר זה תואר. ראיתי את זה, אמרתי בורא עולם תודה רבה, קניתי את הספר. התקשרתי לזה הפרופסור הזה, אמרתי לו, מדבר פה בחור ישיבה בירושלים, כן, כן, זה ככה שמאלני. אמרתי לו, אשתי זה קושיה על כבודו. מה כבר אתה יכול להקשות? הוא אומר לי. אמרתי לו, יש לי איזה חוסר הבנה. אני רק מטריח את כבודו במחילה. תביאו את הספר, תסתכלו בעמוד זה וזה, בפתיחה, שורה זה וזה, כבודו מצטט, שיש ציטטו את ספר הבהיר לפני 500 שנה, ואתה מביאו בספר הבהיר, אמת ליעקב. אמרתי לו, איפה יש בספר הבהיר את המילה אמת ליעקב? אז הוא אומר לי, באמת, אני חיפשתי, אמרתי לו, ספר הבהיר, זה הכוונה, ספר חשוב שנקרא. הוא לא יכול להגיד את האמת. 10 דקות. אמרתי לו, תגיד לי, אחרי זה, אמרתי לו, תגיד לי, אם אתה לא יודע לקרוא, אין לך הבנת, אני אשמע, אני אקרא, אתה קורא, הוא בספר הבהיר, אמת ליעקב, אתה חושב שמביאים ספר הבהיר, זה ספר הבהיר. איך אתה יכול לפרש? את הבהיר. סגרו לי את הטלפון. הם לא מבינים כלום. לא יודעים, לא יודעים כלום. מסכנים, הם מסכנים. וזה הבעיה. אתם יודעים, אני רוצה שתדעו משהו. אתם יודעים למה בן אדם חושב שהוא צדיק? אתם יודעים למה? כי הוא לא לומד תורה. אני אגיד לכם נקודה, אני חושב על זה הרבה הרבה. כולנו לומדים הלכות תשובה, לחזור בתשובה, נכון? כולנו רוצים לחזור בתשובה. כל יום אנחנו אומרים בתפילה, להחזירנו בתשובה שלמה נכון. יש לנו הרבה הלכות בתשובה שאנחנו יכולים לעשות אותן. אבל הבעיה היא, מהי הנקודה הראשונה בנשמה שתגרום לנו לחזור בתשובה? זה הבעיה. איך אתה מגיע לנקודה הראשונה שהתחייב אותך לחזור בתשובה? מה גורם לך פתאום לעצור את החיים ולהגיד אני צריך לחזור בתשובה? אני צריך לתקן את עצמי. מה גורם לך במחשבה לרצות לחזור בתשובה? מה עושה לך את זה? מה? הנקודה הכי קשה של הבן אדם זה הנקודה הזו. כמה באמת אנחנו חוזרים בתשובה? כמה אנחנו צועקים לשם? כמה אנחנו לא מסוגלים
לסבול את עצמנו עם הלכלוך, כמו באותה צורה שבן אדם היה יוצא לו רחמנא ליצלן כמה יבלות על המצח שלו, שכולם רואים את זה. תארו לעצמכם, בן אדם קם בבוקר, הולך למראה, מצחצח שיניים, פתאום הוא רואה רחמנא ליצלן כל הפנים שלו מלא יבלות, הוא מתבייש לצאת לרחוב, כולו מבולבל. נכנע, הולך לרופא, אומרים לו עוד חודשיים, מה עוד חודשיים? אני עוד חודשיים משתגע, דחוף, לא יכול. אומרים לו, צריך לשלם כסף, משלם. למה את זה אנחנו לא יכולים לסבול? אבל כן יכולים לסבול את העוונות שלנו. ותהיה עבודותם חקוק על עצמותם. אומר רבנו נחמן שהעבירה זה בלשון עובר. העבירה עוברת, עושה חור בצד אחד של הבן אדם, יוצאת מהצד השני. זה העבירה. פוגמת אותו מכל הכיוונים. ותהיה עוונותם חקוק על עצמותם. מה זה מצווה? מלשון צוות, צוותא, חיבור לקדושה. אתה מתאר את עצמך, אתה מקדש את עצמך, אתה הופך להיות עבד השם. מה גורם לנו? הלא העבירה, רחמנא ליצלן. היום התקשר אליי בחור, מסכן, לוחם גולני. הוא אמר לי, הוא בבית חולים בן 23. הוא במיר, הוא התקשר אליי, אמר לי, שאמרו לו שיש לו חור בריאות. רחמנא ליצלן. פתאום נכנס לו האוויר בתוך הריאות. מכל הכיוונים. מאבד את הנשימה. מה, בחור בן 23? חור בריאות? מאיפה חור? חור בריאות. בוכה, אמר לי, אני רוצה, קיבלתי על עצמי שבת. מה צריך לעשות? אמרתי לו, תצעק לקדוש ברוך הוא, הולך לכותל המערבי, תקרא את התהילים, תבכה. הקדוש ברוך הוא כמו שפתח את החור, יכול לסתום אותו. היום דיברתי עם הרב יעקב סופר. קשרתי אליו לנחם, אחיו היה גאון העולם, נפטר שבוע שעבר, רבי אליהו ציון. חיבר 100 ספרים. אז הוא סיפר לי, היום דיברתי איתו בטלפון. אמר לי, יעקב, אני רוצה לספר לך סיפור. אמר לי, לפני 40 שנה, היה לו תלמיד. אתם יודעים במה... לא, לאח, כן. היה לו תמיד למדת לו בישבת כף החיים, שהיה לו דוד במרוקו, אתם יודעים, היה מחלת עיניים קשה מאוד בכפרים, היה להם מחלות עיניים עם טיפות, בצרפת היה טיפות, היום מורידים את זה, הם מסכנים, לא היה להם את הטיפות, היו נהיים עברים הילדים. יש מלא, תראו, והזקנים, מי שהכיר את הזקנים של פעם, מרוקו, היה הרבה הרבה עברים. למה? בגיל 12 היה להם חיידק שהיה מגיע עם זבוב, נוגע בעיניים, היו מאבדים את הראייה. בירושלים היו הולכים לחברון, והיה צדיק הרב של חברון, היה נותן להם טיפות, היו טפטפים בעין, הכל נרפא. כשנפטר הרב של חברון, באו לבן שלו, איפה הטיפות המיוחדות שאבא שלך התחיל לבכות, אמר, הטיפות האלה, זה היה הדמעות שאבא שלי היה שופך בתיקון חצות. היה שם אותם בתוך כוס, כל מי שמגיע עם תפטף לו טיפה, היה מרפא לו את העין. בקיצור, אז האבא של הבן אדם הזה, התעבר בגיל 12. הייתה לו דודה. רחמה עליו. יצאה מהבית שלה לשדה, מכה את עצמה, נופלת על הרצפה. הקדוש ברוך הוא, מה עשה לך הילד הזה? בגיל 12. בגיל 12, היא צועקת, תרפא אותו, היא לא יודעת כלום. היא לא יודעת לקרוא תהילים. מפילה את עצמה לכבוד השם, צועקת, הקדוש ברוך הוא, אני מתחנן, אתרחם עליו, אתרחם, צועקת. פתאום, ככה, הבריק לה איזה הברקה. הקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה? לא אני אקבל הכל ולא אתה תקבל הכל. תן לו עין אחת, תוריד לו אחת. הבן אדם, חזרה הביתה, הבן אדם רואה בעין אחת. אז הוא היה רואה בעין אחת, תראו מה זה תפילה, מה זה תפילה? מה זה תפילה? בפשיטות! בפשיטות! סבתא שלי זיכרונה לברכה הייתה מספרת לי שבעיר שלהם במרוקו הייתה איזו אישה אחת מבוגרת, לא התחתנה אף פעם, מסכנה. היו קוראים לה מרים, קראו לה, כולם קוראים לה בעיר בלשון חביבות, אמא מירה. מרים זה מירה במרוקאית. אמא מירה היו קוראים לה. קיצור, היה פעם אחת רעב, אנשים רעבו למוות כפשוטו. לא היה כלום בעיר.
הלכו החכמים לאישה הזו ואמרו לה, אין מה לאכול, כולנו נגווע ברעב. היא אמרה, תיתנו צדקה. אמרו לה, מה צדקה? כולם עניים, איזה צדקה? אין, לא נשאר אוכל בעיר, נשאר לנו האור על הבשר, מה הצדקה? אמרה, נשאר לכם עדיין קצת קוסקוס לכל אחד בבית? מרוקו, כולם אוכלים קוסקוס. כל יום אוכלים קוסקוס. זה כמו אורז אצל הפרסים, קוסקוס אצל המרוקאים, אוכלים קוסקוס בבוקר, זה ברקוקס, אוכלים בצהריים, אוכלים בערב, כל הזמן אוכלים קוסקוס. אמרה, כל אחד, כל משפחה יהודית, חייבת לתת חופן אחד של קוסקוס. עברו עם סירים בגטו, במלח של היהודים, כל בית דופקים, הצדקת אמרה, לתת חופן קוסקוס. זה כל משפחה מסכנים, מהארוחה שלהם לוקחים, שמים חופן. הראו לה את זה, היה סיר גדול מלא קוסקוס, הכינה כמות גדולה של קוסקוס. אמרה שיבואו כל היתומים והעניים, שאין להם מה לאכול. יבואו, יאכלו כמה שהם רוצים. והיא נותנת להם, ממלאה להם את הצלחות, ילדים רעבים, יחפים, לבושי קרעים, ממלאה להם כוס, אוכלים, אוכלים. אמר לכולם, אתם שבעים, זהו. כן, אספה כמה פירורים שנשארו, לקחה, אמר ריבונו של עולם, אנחנו עשינו את שלנו במסירות נפש, עכשיו לא נשאר לנו כלום. גם אם נמות, לפחות יאכלנו את הילדים שלנו. עשה אתה מה שתעשה. לקחה את הגרגירים הנטרים של הקוסקוס, עשתה ככה, זרקה לכיוון השמיים, התחיל לרדת גשם. התחיל לרדת גשם, נגמר הרעב. בכוח התפילה, בכוח ההתבטלות לשם יתברך. זה רבותיי, ראובה אל הכהן, ללכת לצדיקי אמת. אדם צריך ללמוד תורה, אדם צריך לעורר את עצמו, בורא עולם. כל מה שהוא עושה בעולמו זה כדי לגרום לנו את הרצון לחזור בתשובה. אנחנו, מה אנחנו מתחננים כל התפילה? השיבנו אבינו לתורתך. אבא, יש לנו צורך לאוכל? כן. יש לנו צורך נפשי לחזור בתשובה, אבל הוא לא מתעורר אצלנו. אם היינו באמת, אור החיים הקדוש אומר, אם היינו באמת מרגישים את הצורך לחזור בתשובה, היינו צורכים כל היום לשם. תנקי אותי, תנקי אותי, תנקי אותי. אז יום הלכתי לאיזה צדיק אחד, וביקשתי ממנו שאני רוצה, יצא להיות דבוק בשם. התחיל לבכות. אמר לי, אתה בא אליי לבקש, גם אני צריך. גם אני צריך. יש לך עצה לתת לי, התחיל לבכות. זה היה החיזוק הכי גדול שקיבלתי. שבן אדם צריך להיות משתוקק לשם כל הזמן, בוער. אבל הבעיה היא, איך אנחנו נמצא בעצמנו את הנקודה הפנימית הזאת, שהלב שלנו בבוקר יזעזע אותנו, ייתן לנו מכה נאמנה. זה התפילה שמתפללים. השיבנו אבינו לתורתך. למה אנחנו אומרים השיבנו אבינו לתורתך? כתוב בגמרא שאם אדם לא עליכם, לא עלינו, לא על אף אחד מישראל, באים עליו ייסורים, אומרת הגמרא, יפשפש במעשיו. ואיכא דאמרי, לא יפשפש בפה, אלא ימשמש. זה מאוד מעניין. יפשפש זה גימטריה, זה פה. ימשמש זה מם. יש אומרים יפשפש, פה זה הרבה. יש אומרים, אתה יודע מה? לא צריך לפשפש הרבה. מספיק למשמש שכבר אתה צריך לחזור בתשובה. אתה רק נוגע, אתה מבין שצריך לחזור בתשובה. אומרת הגמרא, פשפש ולא מצא. פשפש ולא מצא, יתלה בעוון ביטול תורה. שואל המהרש"א, תגיד לי, אתה יודע מה זה פשפש? מה זה שוק הפשפשים? למה קוראים לפשפשים פשפשים? כי הם נכנסים בתוכו, אתה יודע? פעם היו קוראים לחור של ה... שמסתכלים עליו, הפשפש. החור הזה שמסתכלים מהדלת, מסתכלים עליו, קוראים לו פשפש.
והשער הקטן נקרא פשפש. אז למה פשפש? כי נכנסים למקום קטעים. אומר המארס, תגיד לי, מה זה פשפש ולא מצא? פשפש, לא מצא? יתלה במה? בביטול תורה. אתה יודע מה? אז תגיד, מה התחלה? ביטול תורה, וזהו זה. למה אתה צריך לפשפש? אם בסוף אחרי כל הפשפושים, לא מצאת כלום, ואתה אומר ביטול תורה, אז תגיד, מה התחלה? ביטול תורה. אומר המארס, אתה יודע למה לא מצאת? כי לא למדת תורה. רבותיי, יש לנו קושות על בורא עולם, כי אנחנו לא לומדים תורה. תראו את הצדיקים מיסודי העולם, קורא להם אסון, מה הם אומרים? כי אמת עשית ואנחנו נרשם. למה? כי הם צדיקים, כי הם דבוקים בתורה. וידום אהרון, אהרון הכהן מתו לו שני הבנים, איזה כאב. וידום, למה? הוא כל כך קרוב לשם, הוא אומר, אין רע מבורא העולם, אין דבר כזה. אתה יודע למה אנחנו מקשים קושיות? כי יש לנו ביטול תורה. אז זה מה שכתוב בנוסח הברכה. השיבנו אבינו, קודם כל, לתורתך, ללמוד תורה באמת, כדי לגרום לנו לחזור בתשובה. כי אם אין תורה, אין התעוררות. איך תתעורר? איך תדע שאתה צריך לחזור בתשובה? מתי בן אדם חוזר בתשובה? כשהוא רואה את היופי של התורה, אז הוא רואה כמה הוא ריק. תחשבו, לפעמים בן אדם, בעבודה שלו, איפה שהוא נמצא, כולם אומרים לו, איזה אלגנט אתה, איזה אלגנט אתה. למה שמה כולם לבושים כמו בדואים. עכשיו מספיק, אז הבן אדם הזה, הוא מאמין להם שהוא אלגנט. תיקח אותו לפריז, תשים אותו ברחוב, הוא יתבייש, הוא יתחבא. למה הוא רואה כולם פי מאה יותר אלגנטים ממנו. כן? אז זה בדיוק הנקודה. בן אדם הוא ריק, אין לו תורה, אין לו כלום. כולם אומרים לו, אתה אלגנט, אתה בסדר. הלוואי כולם כמוך. מתחיל ללמוד תורה, רואה את דיבורי הצדיקים. איפה הם ואיפה הוא. זה גורם לו לחזור בתשובה. זה מכאיב לו. לכן אנחנו מבקשים מהשם יתברך, השיבנו אבינו לתורתך. קודם כל החזרה בתשובה זה לתורה. שיהודי יזכה שכשהוא לוקח ספר זה יזעזע אותו. רבנו הרמב"ן אומר, וכשאתה סוגר את הספר תראה מה למדת ממנו. ואני תמיד, אני אומר, וכשאתה פותח את הספר, תאמר לעצמך, מה אני הולך ללמוד ממנו? למה זה אנוכי? למה אני כאן? תדעו, עיקר העיקרים בחיים להצליח, זה שבן אדם ישאל את עצמו כל הזמן, מה אני רוצה מעצמי? מה? לאן אני הולך? דע מאין באת ולאן אתה הולך? היה אומר עקביה בן מעללי, הסתכל, והיא אתה בא לידי העבירה. לאן אתה הולך היום? לאן? לאן זה מביא אותך? לאן? לאן אתה הולך? בעל התניא אומר, השאלה הקשה ביותר שאתם צריכים לשאול את עצמו זה אייכה. מזה בורח האדם כל הזמן. ממה ברח האדם? מהשאלה אייכה. זה מה שהפחיד אותו. שבורא עולם אמר לו, זה שאכלת, אכלת, אבל איפה אתה עכשיו? במקום ללכת, להסתובב ליד עץ החיים, להתפעל מהגן, אתה מוחבא בין העלים, כן? כי אתה פוחד לצאת החוצה. אז תראה, מה הרווחת? זה הנקודה. מה האדם הראשון אמר? אכלתי, אכלתי. עכשיו מה? הוא התחבא, מרגיש, אכלתי, שלא יתפוס אותי. אומר לו, הקדוש ברוך הוא טיפש, מי הולך לתפוס אותך? במקום להסתובב פה, להתענג, לטייל איתי בגן עדן, ליהנות מפינות חדשות בגן שאתה לא מכיר, להתענג, המלאכים מגיעים, צולים, תראה איפה אתה נמצא, תקוע בין העצים, חבוי כי אתה אומר שאתה עירום. מי יגיד לך כי עירום אתה? זה השאלה הכי נוקבת. זה לא הפחד מה יקרה, איזה גיהינום הוא יקבל מחלה. איפה אתה? טוב לך עכשיו? שעשית מה שעשית, טוב לך? אתה מרגיש מאושר?
לכן בן אדם צריך ללמוד ולבוא אל הכהן, ללכת לצדיקים, לא להתבייש, לשמוע דין שיעורי תורה, להתקרב לשם יתברך, ללמוד מוסר. רבנו ישראל סלנטר אומר ללמוד מוסר בשפתיים דולקות. אש צריך לתת מהשפתיים שלך. למה? כדי לעורר, הכל זה כדי לעורר את הנפש, שאולי אני אזכה להוריד איזה דמעה, אולי יהיה לי איזה רצון של תיקון, אולי. כולי ואולי. קראתי על איזה צדיק אחד שהיה הסבא של הרב דוד שלוש, קראתי בהקדמה שלו של ספר חמדה גנוזה, הרב שלוש, הרב של נתניה, זכרונו לברכה. סבא שלו קראו לו רבי דוד שלוש גם כן, קוראים לו המלך דוד, הוא היה ממרקש. אז היה בישיבה מלמד את התלמידים, ובצהריים כשהם היו חוזרים על הגמרא הוא היה לומד זוהר הקדוש, והתלמידים שלו מספרים שהיה לומד בהתעוררות כזאת שכל הזמן העיניים שלו דמעות, מתעורר מהזוהר, דומע, דומע, והתלמידים שלו היו רואים את זה, אז הם מבינים את כל העירת שמיים. פעם אחת הוא מספר, אחרי שהוא נפטר, היו שתי תלמידים בישיבה, לא זכו להכיר אותו, באו לרב, אמרו לו, כבוד הרב, אנחנו מתפללים, אבל אנחנו לא מתעוררים בתפילה. תראו איזה צדיק, ילדים טובים. הולכים לרב, אומרים, מתפללים עמידה ולא בוכים. קושה להם, למה הם לא בוכים? אמר להם, לכו על קברו של רבי דוד שלוש. הלכו, התחילו להתפלל, לבכות. היו בוכים. רוצים להיות ירא שמיים, רוצים להיות ירא שמיים. פתאום שמעו בת קול יוצאת מהקבר. וסלחת לעבודנו חטאתנו ונחלתנו, ככה נבהלו, שניהם שמעו את הכל, רצו מהר לראש ישיבה בבעלה, אמר להם סימן שנכנסה בכם יראת שמיים. מאותו יום נהפכו לאנשים אחרים. מפחיד. בן אדם צריך לפעמים, מספיק שאנחנו צריכים לעורר את זה. האש היא לא נתפסת טוב, זה כמו שעושים מנגל, אתה שם בהתחלה אש, לא נתפס, אבל בסוף שזה נתפס, נתפס. אדם צריך להכניס, להבהיר בעצמו את השאלה, זה והובה אל הכהן, לקחת את ההתעוררות, להסתכל על עצמנו. הרי אם האדם, הוא לא ילך לכהן, אף פעם, יהיה לו נגע צרעת בעור בשרו, הוא לא ילך לכהן, ישים על זה פלסטרים שלא יראו, הוא יישאר בתומתו. לא יקרה כלום, לא יסגירו אותו. אומר, אני לא הולך לכהן, אני ראיתי מה עשו לחבר שלי, לא הולך. בסדר, הוא לא בצורה. אף אחד לא יכול להסגיר אותו. הוא לא הלך לכהן. אף אחד לא יכול להגיד לו שהוא תמה. אבל מה יקרה לו? מה יקרה לו? כל כולו מלוכלך. אין לו תיקון. זה הנקודה שאתה תרגיש בנפש שלך את החיסרון ואתה תרצה לתקן. זה אנחנו צריכים לשאוף. הנקודה הפנימית הזאת שתבער בנו חזק, שתעורר אותנו, שתגרום לנו לרצות להיות טהורים, לרצות להיות טובים, לרצות לעבוד את השם. בזכות זה, בעזרת השם, נזכה לישועת עולם, נזכה שהמצורע, שיצא הרע מתוכנו, ונהיה טהורים, ושב ושרו כבתחילה, נהיה טהורים, נקיים, והבשר ירפא. וזה בדיוק מה שקורה לעם ישראל. העצמות היו חלשות. אומר הנביא, התחיינה העצמות היבשות האלה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לך ותאמר בשמי, תקרב עצם אל עצם, ויקרום עליהם אור ובשר וגידים, וילכו ויקומים במקום 30,000, 36,000 בני אפרים, בבקעת דורה היו. כאמור, אומרת הגמרא, אחד מהאמוראים אמר, אני מבני בניהם, התחתנו. התחלת המתים. אז אם בורא עולם עושה ככה לעצמות היבשות, כמה הוא יעשה ליהודי שרוצה לחזור בתשובה? תחיינה העצמות היבשות האלה. הוא יחיה אותו, מחיה מתים במאמרו, יחיה אותנו ויזכנו, נחזור בתשובה שלמה, מהרה בימינו, אמן.